אתה אומר לא לצלם. אתה ראית את הסרט האחרון ששמתי? הפרעת לי שם. לא, לא ראיתי. אז כדאי. אבא, תתחיל לצלם אותנו אוכלים, ואחר כך תעשה סרטים. אני כל יום. אלה עכשיו? עדיף כמה שיותר קצת מדי. לא, לא, לא. הלו, פרידה. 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 עוד רגע, עוד רגע. איפה אני יושב? פה. פה, בזה. כאן? לא, שוב. כל השולחן הזה. בוא נעבור, זה לא יצא לי מוכן. אני לא מבינה. עוד צריך עוד כוס יין. לא, אני לא, סבבה, רק אני אשתה משלך. סירב קצת, לא. תביא אבל, תביא אבל את הכוס השנייה לסודה. זאת שלי, ידע. כן. זה יין טוב, וואק. לא יודעת, את רוצה... אה, אני אביא לך כזה כלי לב. כן? אז אני איתה ממנו קצת. הנה, זה בשביל ה... איפה?
רגע, עוד... זה בשביל הדגים. תביא לי מזלג, לא? מזלג. מזלג, מזלג שם. תודה רבה. זהו, אז אתה מזוגים עם דגים? אה, את לא עוזר, תראה לי זאת. טוב, תתקרבו ביחד, אור. טוב, נחליף חוק. לא. זה יכול להחליף. כן, זה... צביקה, דרית הצלחת. כולם נרים את הכוסות. חכה, למה אתה שותה? שהוא קטן. מישהו רוצה להגיד משהו? שבת שלום. שלום. נו. אדר מוכנה? רגע. חיים. חיים. חיים.